יש לי מקל הליכה. קראתי לו מיקי, והחלטתי שהוא הבאדיגארד שלי, כי כשאני מקפלת אותו, אז אני מרגישה גם ביטחון עצמי. יצרתי שבילים משטיחים. כשאני צריכה להגיע למטבח, אז יש לי פה שטיח וכאן שטיח. עם הרגל אני מלטפת, ואז אני הולכת נורא בביטחון. במגע, אני יודעת שהשמן הזה שיש לו צנצנת כזאת עם פסים, זה שמן רגיל וזה שמן זית. מיסודי אני בן אדם שמח ומאוד אופטימי. ואני חושבת שזה המזל שלי. אני משתדלת לגעת במלא תחומים. לצייר, לטייל שיעור דרמה ולהופיע בהצגות. אחד, שתיים, ואז בשלישי אני מרגישה את הבליטה של המחשב. זאת אחת הנכויות הקשות שיש בכל תחום. מהרגע שאני צריכה להתאים לעצמי בגד, עד האיפור שלי, עד מקום העבודה, עד לקרוא מסמך, זה פשוט תלות מוחלטת. א', קוף, ד', מ', י', ת', רווח האקדמית. אני לומדת בקורס קשת בקריה האקדמית און. בשנה האחרונה הוקם בקריה האקדמית אורנו בית ספר ארצי לשיקום, שילוב והחלמה בבריאות הנפש. הבית ספר הזה הוא פרויקט משותף של משרד הבריאות והקריה האקדמית אורנו. ואחד הפרויקטים להרחבת הפרויקט הזה היה להרחיב את העבודה שלנו לאוכלוסיות עם נכויות נוספות, וקשת בתחום הפיזיקלי זה פרויקט אחד כזה. זה קורס של 15 פגישות, קורס אקדמי שעובד במיוחד להורים נכים. זו הפעם הראשונה בארץ ובעולם שעושים משהו להורים ובני המשפחה, שזה לא קבוצה תמיכה. שזה לא קבוצה שמלמדת אותם לטפל בילדים שלהם, אלא זו קבוצה שהיא עבור עצמם. בעצם אנחנו אומרים, אנחנו נשפר את איכות החיים שלכם כהורים, ובזה כבר כל התהליך בתוך המשפחה ישתנה. עכשיו אני מרגישה הכי נוח, אני לא אשונה, אני לא... אני לא יוצאת דופן. הגעתי לכאן כי הבן שלי, כמו הרבה חבר'ה נערים, התחילו לעשן סמים, ואז הוא קיבל התקף פסיכוטי. בדרך אקדמית למדתי להבין מה קורה. איך אני יכולה להתנהל בסיטואציה הזאת ככה שזה יגיע לתוצאה הטובה ביותר, זאת אומרת שלא להגיע לדרמה ולפאניקה. שאם הפסיכיאטר אומר לך, בן הוא חולה נפש, לא באופן אוטומטי להאמין שזה ככה ושהוא צריך אשפוזים ובלי סוף תרופות לכל החיים, אלא אפשר גם איכשהו לצאת מזה בזכות זה שאנחנו יותר סובלניים ומקשיבים לו ולא נכנסים ללחץ על כל תופעה. יש אירוע, ואנחנו מפרשים אותו בצורה מסוימת. אנחנו מלמדים אותם דרך מאוד מאוד מיוחדת, מאוד מאוד ספציפית, שמטרתה ליצור אינטראקציה בין אדם לאדם, שמאפשרת לשני ללמוד, תוך כדי זה שהוא רוכש מיומנויות של מסוגלות ושל יכולת. יש לי נפילה אנרגטית, נפילה רגשית, אני פשוט יושבת להבין מאיזה מקום זה בא. פה אני יושבת להגיד מאיזה מקום זה בא. המידע שאני מקבלת מאפסן לי נכון את כל הפעולות שלי. אני יודעת לשנות מהלכים, אני יודעת לשנות דברים שאני עושה כדי לא ליפול במה שנפלתי לפני הקורס. דבר שלישי, המפגש הזה עם כל האנשים כמוני. כולנו נכים, אבל הורים לילדים, שאנחנו צריכים להתמודד גם עם עצמנו, גם עם הבני זוג שלנו וגם עם הילדים שלנו. איך אנחנו לוקחים את זה למקום נכון בחיים? הרבה דברים שטבועים בה התפתחו. וברגע שפותחים בפני האפיקים, אז מיד היא משתלבת לתוך הדברים האלה. היא יכולה להמליץ ללכת לקורס קשת, לקבל כוח ולתרגם את כל מה שאתה מרגיש כאן ולא רק מכאן. צר לי, אך את פשוט כל כך דומה למישהי שפעם
הכרתי מקרוב.